שלום לכם, היום נדבר על התקציב האישי שלנו. למה לנו לבנות תקציב אישי, אתם שואלים? הסיבה לכך פשוטה. התנהלות מסודרת בכל הקשור לכסף שלנו מאפשרת לנו בסופו של דבר להשיג את מטרותינו הכלכליות. למשל, אם אני רוצה לעשות רישיון על קטנוע בעוד שנה ולקנות קטנוע, עליי לצבור כסף כדי לבצע זאת. אם לא אבנה לעצמי תקציב אישי בו תוגדר בין היתר גם מטרה זו, הוציא את הכסף שלי מתי ואיך שבא לי בלי שאצליח לחסוך לקראתה. אז מה? אנחנו לא יכולים לקנות את מה שבא לנו? ברור שאנחנו יכולים. עלינו לבחור על מה ומתי להוציא את הכסף באופן מודע ועל סמך תכנון מראש. השתכנעתם? אם כך, בואו ננסה להבין כיצד בונים תקציב אישי מאוזן. ראשית, עלינו להבין שהחוק הרלוונטי היחיד בבניית תקציב הוא הכנסות גדולות מהוצאות. כדי להבין מהן ההוצאות שלנו, נתחיל דווקא בבניית המאזן. למעשה, המאזן האישי מציג לנו את המצב הנוכחי ומסכם עבורנו את ההכנסות שלנו מול ההוצאות השוטפות. אם המאזן חיובי, ההכנסות גדולות מההוצאות. אנחנו בדרך הנכונה. אם המאזן שלילי, הרי שההוצאות גדולות מההכנסות ועלינו לקחת את עצמנו בידיים ולעשות שינוי בהתנהלות שלנו. בשלב הראשון, רשמו את כל הכנסותיכם. ההכנסות מורכבות מסעיפים שונים, משכורת במידה ואתם עובדים, דמי כיס, כסף שההורים שלכם משלמים עבור פעילויות שונות וכיוצא באלה. בשלב השני, נסו לשחזר את ההוצאות שלכם בשלושת החודשים האחרונים דרך חשבון הבנק, קבלות או חיובי כרטיס אשראי. כתבו את ההוצאות על פי הסעיפים, כמו שניתן לראות בשיעור האינטרנטי באתר, למשל לימודים, בילויים, סלולרי וכו'. השלב השלישי הוא הגדרת המטרות הכלכליות שלכם וקביעת לוח זמנים להגשמתן. רוצים לקנות קטנוע? רוצים לטוס לחו"ל לפני הצבא? רוצים לקנות בגדים או סתם לרדת לאילת? בדקו כמה כסף נדרש להשגת כל מטרה, מתי אתם רוצים להגשימה וכמה כסף אתם צריכים לחסוך עד אז. בשלב הבא נבנה את התקציב שלנו על פי הסעיפים שהגדרנו בשלב בדיקת ההוצאות שלנו. נבדוק היכן עלינו לקצץ, היכן עלינו להוסיף ובאילו נושאים לא נדרש שינוי. כמובן שעלינו לוודא כי הכסף המיועד לחיסכון עבור המטרות שלנו יישאר מחוץ לתקציב החודשי. לדוגמה, אם אנחנו מכניסים 1,000 שקל בחודש ועלינו לשים בצד 300 שקלים לטובת הרישיון על קטנוע, הרי שנותרים לנו 700 שקלים להוצאות על פי סעיפי התקציב השונים. לא חוכמה לבנות תקציב בלי לשמור עליו, ולכן הציבו לעצמכם מטרה להתנהל על פי התקציב בחודשים הקרובים. הדפיסו עותק מהתקציב ודאגו שיהיה איתכם כל הזמן. רשמו את כל הוצאותיכם לאורך החודש והשוו אותן לנתוני התקציב. עבודה מול תקציב לאורך זמן מביאה לחיסכון משמעותי בהוצאות שיאפשר לכם להשיג את המטרות הכלכליות שלכם בהמשך הדרך. בהצלחה!